הדר גדול, זה לא פעם שראשונה שאנחנו פוגשים אתכם פה בכרמל, אתם שירשנו ממשיכים את זה כל הזמן, ועד לפני חודש וחצי פגשנו אתכם בעוספיה, נו. תראה, אנחנו קודם כל מאוד מאוד אוהבים לטייל, ואנחנו מאוד אוהבים גם את האזור הזה בארץ, מבחינת ההר, הפיתולים, זה ככה מאוד מאתגר וכיף לרכב, ואנחנו מאוד אוהבים את האחים שלנו הדרוזים, מאוד אוהבים את החברות הזאת, את הקירוב לבבות, מאוד אוהבים את האוכל שלכם גם. ועכשיו החלטנו ככה לבוא, לאו דווקא למקום שהוא ככה מסודר בתוך, בתוך העיר או בתוך הכפר, אלא ככה עליהם הדרך, עצירה קטנה, אוכל אותנטי, טעים, אנשים יושבים, צוחקים וממשיכים בטיול. זה הגרעין, הוא פחות או יותר אותו גרעין של החבר'ה שמטיילים ככה באופן קבוע. טוב, בוא נדבר רגע על האופנועים, זה יותר בוא נדבר על הדברים המעניינים. כן, אז האופנועים הם כולם הרלי דיווידסון, המועדון הוא מועדון הרלי דיווידסון. יש לך פה למעשה מגוון של כל סוגי האופנועים, החל מהדגם הקטן ביותר, שזה שייך למשפחת הספורטסטר, עם נפח מנוע של 883 סמ"ק, ועד רוד גלייד, ונפח של 1800 סמ"ק. האופנוע שלי האישי, הפטבוב שאתה רואה אותו פה, נפח מנוע 1600. הפעם שעברה שיפרת לנו משהו על אופנוע שרכב עליו שוורצנגר, באותו של זכות קטנית. ארנולד שוורצנגר רכב על אופנוע מדגם פטבוי. הוא נמצא פה? אני לא זוכר להגיד לך אם היום נמצא פה הפטבוי, אבל הוא מאוד דומה לאופנוע הזה שאתה רואה אותו פה, השחור. כן. אדר? כן. באמת, זה פונקציה גם של כסף, של הרבה הרבה כסף, זה מוסכים, זה נסיעות, זה טיפול. אני טוען שפסיכולוג עולה יותר. הבנת אותי? בסוף זה אהבה למשהו, זה התחביב שלנו, אנחנו לא מוצאים על עוד הרבה הרבה דברים. זה השיגעון שלנו. ואני למדתי שלמטה, כשנכנסים לאדמה, לא הולכים עם הכסף. נכון? אז בוא נדבר על החלק שלכם מבחינה תרבותית. גם לרחוב על אופניים, איך זה משליך בכלל על החברה, במיוחד על צעירים יותר, ילדים? תראה, אנחנו נוסעים, המועדון של ההרלי בדרך כלל נוסעים בצורה מסודרת ומאורגנת, רכיבה יפה במבנה, אנחנו לא משתוללים, לא מזגזגים בין מכוניות, שומרים על החוקי תנועה. הרעיון הוא להראות שזו תרבות, סוג של תרבות. אני בכלל הייתי מעודד, בניגוד למדיניות במדינה, להפך, לעודד את תרבות הדו-גלגלי, היה חוסך דלק, היה חוסך צפיפות, חוסך זיהום אוויר, אבל משום מה חושבים אחרת. בוא נדבר רגע על החלק שלכם, למשל במאבק האופנועים שהעלו את הביטוח. בקטע הזה היה לכם חלק? כן, אנחנו לקחנו חלק בהפגנות. זה לא עזור. השתתפנו. נו. עושים מה שאפשר לעשות, זה הדרך הדמוקרטית במדינה. היינו שותפים למאבק המאוד מוצדק הזה. המחירים של הביטוח הם בלי פרופורציה. טוב, שאתם ככה כל אחד בנפרד, לא בחבורה כללית, אתם מקבלים התנגדות ככה מהשכנים, כאילו תיזהרו, זה מסוכן, זה לא יפה, זה... תראה, לנסוע, לרכב על דו גלגלי, ברור שזה יותר מסוכן, אתה נמצא על שני גלגלים, וכל נגיעה הכי קטנה, אתה יכול לעוף. מצד שני, הריגוש שמקבלים מהרכיבה הזאת, אי אפשר למדוד את זה. בנושא של גלעד שליט, אנחנו לא לקחנו שום חלק עם גוון פוליטי. מה שאנחנו עשינו לא מזמן, זה מסע, פשוט מסע תמיכה, מסע הזדהות מהמקום הרגשי במשפחת שליט. אנחנו רכבנו כמה עשרות אופנועים, עשרות הרלים, מאזור עזה, איפה שהוא נחטף. עלינו עד לאוהל המחאה בירושלים, פגשנו את המשפחה, ופשוט הבאנו איתנו חיבוק גדול למשפחה. טוב, אדר, יש איזשהו מסר ככה מבחינת החבר'ה, אתה רוצה להגיד איזשהו מסר מסוים לכל מי ששומע אותך? המסר הוא פחות דרמה, פחות לכעוס, יותר אהבת חינם מאשר שנאת חינם. קירוב לבבות, שנמשיך תמיד לסבול כמו שאנחנו סובלים, שנמשיך לטייל, ולבוא ולהתחבר אחד עם השני. אוהבים את הארץ, אוהבים את התושבים. Live and let live.
I'm going to go to the hospital.